בוקר טוב, אנחנו ב-22 לחודש, נתחיל לעבור על הצמדים שלנו מבחינת הפריצה מהתעלה האסיאנית, נראה תמונת מצב. אנחנו קצת פחות משעה לפני הפתיחה של לונדון, זה זמן לעשות סיבוב על הצמדים. פתיחה של לונדון אמורה לשנות טיפה את המצב. ובואו נראה מה מצבנו. נתחיל עם שבעת המייג'ורים, ואחר כך נעבור לצמדים הקופצניים במיוחד. אז שבעת המייג'ורים, אנחנו נמצאים כרגע ביורו דולר, גרף שעה, אנחנו לא רואים פעילות מיוחדת, הייתה עלייה גדולה בתנועתיות, אחר כך ירידה חזרה למטה, וכרגע עוד שוב עולה למעלה, אין פריצה של התעלה, אין סיבה להיכנס לטרייד. אנחנו רואים כאן מגמה עולה שהסתיימה כבר, היא מתחילה לרדת, אבל אנחנו מעל האפס. בתנועת, אנחנו רואים במתנד, אנחנו רואים תנועת קונים עכשיו, וזה כנראה יחזור איפשהו למרכז עד שיפתח לונדון, ואז אנחנו נהיה יותר חכמים. נעבור לצמד הבא, שהוא הסטרלינג דולר, אנחנו רואים תמונה דומה, שוב פעם אנחנו במגמה מעל האפס, מגמת עלייה, כאשר המגמה הזאת מראה סימנים של רוצה להסתיים, ברים אדומים, תנועת מוכרים, כרגע יש תנועת קונים, ולכן המדד שלנו של התעלה האסיאנית, תעלת הפעילות בסשן האסיאני חוזרת למרכז בגלל תנועת קונים, אין מה לעשות פה כרגע. נעבור לצמד הבא, אוזי דולר. נראה שהאוזי דולר הולך לפרוץ, אבל הוא כרגע עדיין לא פרץ. אנחנו יכולים לראות את זה גם במחיר, ואנחנו יכולים לראות את זה גם בתיק ווליום. יש לנו תנועת קונים יפה מאוד, ויכול להיות שהוא יפרוץ, אז אנחנו נהיה בהיקון על האוזי דולר. דולר ין לא קורה שום דבר מיוחד, יש תנועת מוכרים חזקה מאוד, גם אין מה לסחור פה בקטע של פריצת תעלה, משום שהקופצניות פה היא גדולה מאוד. אנחנו רוצים לשחק את המשחק של פריצת תעלה, כאשר יש לנו אזור קונסולידציה, זה במפורש לא אזור קונסולידציה, לא לפי המתנד הזה, ובטח לא לפי גרף המחירים, ולכן נעבור הלאה. דולר פרנק גם הוא על הגבול של הפריצה וחוזר בחזרה, ואנחנו פה בגרף המחיר יכולים לראות תנועת דשדוש, עליות קטנות, ירידות קטנות, סך הכל מדשדש ביותר. הניו זילנד דולר, הקיווי דולר, זה העסקה שראינו אותה קודם, שנכנסנו אליה, בגלל מתנד אחר, בגלל נושא של הפריצה מהתעלה של הדשדוש. אנחנו כבר בתוך הטרייד הזה, הוא נראה לנו שעוד כמה שניות הוא ייסגר, ברווח כמובן. אנחנו נכנסנו כאן, בגלל שסימנו את תעלת המחיר הזאת. כאן יש לנו גם סטייה שהיא סטייה נסתרת, אנחנו אמורים להיות כנגד כיוון הסטייה, אבל זה כבר מאחורינו. העסקה נסגרה ברווח, תכף נגיד לכם גם כמה רווח, $40, נסגרה ברווח של $40, גם זה טוב לנו. נחזור חזרה לטריידים שלנו בפריצת התעלה. יש כרגע סימנים לפריצת תעלה בסשן הזה, אני לא סוחר פעמיים על אותו דבר, אז הרווחנו את $40, נעבור הלאה. מיד נעבור הלאה.